shall we slay the dragon Smaug and our home and treasure regain. And how do we do that? You have no plan. Well, every worm has his weak spot, as my father used to say. Though, not from personal experience. שלום, אני פטל, וברוכים ובראים להוביט. ואני עכשיו בורח מהדרקון שמתקיף אותי. צריך להתחבא מאחורי ההריסות בזמן שהוא שואג, ונראה לי שפספסתי דברים. ואני הולך לעלות רמה. וואו, שנייה של האש, זרזית של האש הרג אותי. קוד שלא יישאר יותר אש בכלל ולעוף מכאן לא זה נראה לי שאני ממש לא מצליח את המשימה של השלב הזה כי יש לי עוד 6 משימות 6 משימות שלא עשיתי ולא יודע מה עוד אני יש לי לעשות פה מסקרן אותי בהקשר הזה לא ברור לי מה זה השרשרת הזאת מה אני צריך אותה אוי הריסה שהתחבאתי מאחוריה ועליתי רמה הריסה שהתחבאתי מאחוריה נהרסה סיימתי את השלב. בילבו told them all about the hollow spot on the dragon's chest. The thrush listened and then flew away toward Lake Town. Suddenly, the wind howled. זה פס יש שם כל כך הרבה דברים בשלב הזה שלא הספקתי. Before the dragon smashed the mountainside, Bilbo and the dwarves were trapped in Smaug's lair. אוקיי. אנחנו עדיין באותו שלב. Get us across that chasm, Bilbo. אוקיי. חשבתי שזה שלב אחר, כי זה עדיין אותו שלב. מעניין. There is a giant ruby down there that belonged to my father, Grime. If you see it, please bring it to me. הנה משימה. The necklace of Kirion is in that stronghold, Bilbo. If you find it, bring it back to me. The necklace of Kirion. מצאתי אותה כבר. Thank you, Bilbo. הנה המשימות. Bilbo, if you find the spears of King Bledorthan, נראיתי אותם. Recover them. השאלה איך אני אגיע אליהם. Bilbo, I've heard tales of a giant golden serving dish. If you find it, please bring it to me, huh? We must leave this place before the dragon returns. Get us across that chasm, Bilbo. This hall stinks of dragon. We should away, Bilbo. Now. רגע, כמה משימות כאלה יש לי? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ואמרנו שיש סך הכל 7 משימות. אוקיי, אז... Find us a way out of here, Bilbo. I dislike this dragon's den. טוב, אין לי עוד משימות לקבל מהם, אז אני לא הולך...
לנסות אפילו. איפה הדרקון עצמו? לא, הוא כבר לא פה, יופי. אני חופשי להסתובב פה איך שאני רוצה עכשיו, איזה יופי. אז אני הולך, לפני שאני הולך לחצות את הדרך כמו שהם רוצים, אני הולך פשוט לקחת את כל הטיפות שפספסתי. זה יופי שהם נותנים לי את ההזדמנות הזאת, בדרך כלל המשחק הזה לא נותן לי את ההזדמנות הזאת. אוף, אני לא עושה זה כמו שצריך. אוי, לזה לחצתי לכפתור לא נכון. נו. זה שאתה כזה לוחץ, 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 וכלום לא קורה. רגע, ראיתי שם תיבה מוזבת. תפסיק להסתובב! ואני רואה שפה יש את אחת מהדברים האלה שהדיעות פותדית פותחת. מעניין אותי אם המקום הזה השתנה, אני לא בטוח, נראה שהוא השתנה קצת. יכול להיות שיש מקומות שקודם לא הייתי יכול להגיע אליהם, עכשיו אני יכול להגיע אליהם. כמו הידית הזאת, לדוגמה. לא, זאת הידית שלחסתי עליה כבר. התיבה הזאת לדוגמה. פה נשמור. אני חושב שבאמת חלק מהתיבות שינו את המקום שלהם. איש, לזזל. איזה יופי. הגעתי לצד השני. איפה שהם רם רוצים לעבור. אמרתי קודם לגמור את החדר ההוא. כמה תיבות הצלחתי לאסוף? 15 מתוך 31. אני רוצה לשמור, כדי שאני לא אמות בטעות. עכשיו אני לא יודע אם יש בה למטה זה שם עוד תיבות אוצר. לא יודע עד כמה נשאר לי. יש פה הרבה דברים שאני יכול לפספס.
לא יודע איך לקחת את התיבה הזאת, לא את התיבה, אתה... רגע. ראיתי שם תיבה, אבל לא ראיתי אם היא סגורה או פתוחה. הנה תיבה סגורה. יואש. זה המקום שבו מצאתי את השרשרת ההיא שהבאתי לגמד. נו וואי, יו. תודה. כן, המקום פה קצת נהרס בעקבות ההתקפה שלה. של הדרקון. יכול להיות שזה מנע ממני, מנע ממני קצת. תודה. מנע ממני קצת להגיע למקומות. שם זה שתי החליטות האלה שהוא דיבר עליהן. שם יש ידית. השאלה איך אני מגיע למקומות האלה. היי, הנה, כאן יש ידית. זאת לא הידית שלחצתי עליה אז. או שזה כן. כן, זאת הידית הזאת שלחצתי עליה כאן. אני בטוח שתהיה לה למטה. אולי זה שאיפה שלה. איך אני מגיע לשם? יש פה מלא מקומות שנראים אותו דבר, זה ממש מבלבל. מה זה הדבר הזה? יכול לעשות עם זה משהו? לא, נראה לי שזה סתם קישוט. הוא השתגע. מותק הביל בו השתגע. אוקיי, זה הצלחת ההיא. אבל איפה כל הכסף הזה שראיתי? אני זוכר המקום עם מלא כסף שיש שם גם את החניתות האלה. ברור לי איך אני מגיע אליה. אני רואה שיש לי, הנה מולי עוד כתיבה צהובה סגורה. אני יכול לספוס את הדבר הזה? הופה. פיו!
ראיתי למעלה משהו. יהלום ורוד. יש שם יהלומים ורודים למעלה. אני רוצה את המקום הזה עם כל הכסף שראיתי שם. היה מקום עם הרבה כסף, יש שם גם את, את החניתות האלה. אבל אני לא זוכר איפה זה. טוב, אני מתחיל, אני כבר משחק הרבה, אז אני אשמור. אאו! אוקיי, ופה נגמר המשחק שלי. פעם הבאה אני הולך להמשיך לחפש את המקום, את כל הדברים השווים שיש פה. הנה זה, אוקיי. זה מה שחיפשתי, מולי. אני אעשה את זה, אני אעשה את זה פעם הבאה. בינתיים, אתם תוכלו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי!